ערב שבת שלום, פרשת בלק. שורם נינו אדוני ישמעת אברהם בן סימבול, אברהם בן זריפה, אברהם ניסים בן אסתר, מיכאל בן שרה ואברהם, שלמה בן רבקה, מרדכי חיים בן באימא בך, ועוד יש עוד כסף, בן בהיה, רוח השם תניחם בגן עדן. אוקיי, רבו ישראל, עכשיו רפואה שלמה לשלמה בן אסתר, מלכה בת לאה, אבי מורי, אמי מורתי. משה ניסים בן רחל ורחל בת סעדה, אם אפשר להתפלל לחמותי, קצת לא מרגישה טוב, רחל בת סעדה קוראים לה. רחל בת לאה, סמדר בת רחל, אהרון חנניה בן לאה, אדמון בן רחל, רחמים בן אסתר, יצחק בן שולמי, תמתו בן אסתר, יעקב בן רחל, משה במיכה חנה דבורה, ביהודה במיכה חנה דבורה. רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, ובעזרת השם, גם לנו יהיה רפואת הנפש יום אחד. זיווג הגון בסייעתא דשמיא, דוד אוריאל בן שרה, חגי בן מלכה, עקיבא דב בן רבקה, דניאל בן ממי, יעקב בן צייניש, משה בן מיכל, אלחנן יוסף בן מירב רבקה, שמעון בן מירב רבקה, יהודה בן מיכל, חנה דבורה, אלעזר בן דליה שרה, אליהו בן דליה שרה, דבורה בן דליה שרה, מיכל בן דליה שרה, אברהם בן מתן ורחמים בן אורה. זיווג הגון, זה רחמים בן אורה, וססון בן? גם צייניש. ססון בן צייניש, ססון בן צייניש. מה? עודד בן? בן מה? פנטנש. פנטנש. ו? תשבי בן. תמר. אוקיי, זיווג הגון במהרה בימינו אמן. אני מקווה שנמחוק אתכם מהרשימה הזאת בקרוב בסייעתא דשמיא. אוקיי, בואו אנחנו נראה קצת את פרשת בלק, רבותיי. קודם כל נסכם את הפרשה. בלעם נקרא אל הדגל. קצת לא כמובן מה בכלל קוראים לבלעם. הרי לבלעם, הרי בלק יודע, הוא היה מחשף לו קטן, והוא יודע שהקדוש ברוך הוא אומר, אל תצר את מואב ואל תתגר במלחמה, אבל כולם תמיד מפחדים מהיהודים ושונאים אותנו, השתבח שמו לעד, זה ידוע. טוב, הוא נוסע בדרך, בסוף הקדוש ברוך הוא מסכים ללכת איתו, ואז האתון פותח את הפה. רק התחילה לפתוח את הפה, התחילה להתלונן. חלאס, היה צריכה לשתוק יותר טוב מזה. התגלה לו המלאך, המלאך אמר לו, תיזהר לו לקלל את עם ישראל, ואז ניסה לקלל ונמצא מברך. רבותיי, זה דבר שאני לא מתכוון לדבר עליו השנה הזאת, שנה שעברה, בפני שנתיים דיברתי. אחד הדברים המדהימים בבלעם בן באור, שהוא ידע איך לקלל, הוא ידע על מה לברך. זאת אומרת, אנחנו היום שאנחנו מקללים וזה, אז אנחנו שתלך לעזאזל וכו' וכו', כל הדבר, אנחנו לא יודעים. הוא ידע כל דבר, איפה לפגוע בנשמה של הדברים. לדוגמה, כמו שאנחנו, אתה יודע, מזל שיש לנו טקס מסוים, שאנחנו יש לנו ברית מילה, אז רואים כשם שנכנס לברית, כן, כנס לתורה, אנחנו מצוות מעשים טובים. יש לי קרובי משפחה שהם ככה, שהם, או חברים שהם, זאת אומרת, מגיעים מכל מיני אזורים, מה שנקרא צפונבונים, והם הגיעו לברית של הילד או של הנכד, והם אומרים, טוב, שיהיה מזל טוב, ושיהיה גבר, שיהיה חזק. לנו יש את ה... לפחות יש לנו את הקלאסיקות להגיד את זה. אבל הוא, תשמע, הוא אומר, אין מוציאה ממצרים, כי תועפת רעים לא, ואז איך אומרים? כנחלים ניתאי, או כגנות אל הנער, כעלים נתה השם, כארזים עליהם מים, מזל מים, מדוליו. הוא בעצם לקח את כל עם ישראל, ניסה לקלל אותם כל חלק וחלק מעם ישראל, כדי להשמיד אותו לגמרי. את כל הפרטים, והקדוש ברוך הוא הפך את כל זה לברכות, היום לא יהיה לנו זמן לדבר על הנושא הזה, כי אני חושב שהנושא של היום הוא חשוב לא פחות. טוב, הוא לא מצליח לקלל, אבל הוא הצליח בלוחמה סוג אחרת. בנות מואב ומדיין בשיטים, השתבח שמו לעד. ואז, והמלחמה הזאת, והמלחמה הזאת, כאילו בטקטיקה הזאת הוא צריך להרוג 24,000 מעם ישראל, ולכן נאמר שאת בלעם בן באור, ששבוע הבא, את בלעם בן באור הרגו בחרב, הוא הגיע לקחת את הכסף, הוא אומר, שמע, אתה רצית כל עם ישראל שאני ארוג אותם, זה 600,000 איש, תכפיל את זה בנשים ובילדים ובהכל, זה יצא לך איזה 3-4 מיליון, בסדר, מתוך זה תוציא 24,000, מגיע לי איזה תרומה קלה עד מתונה, נכון? אז הוא בא לקחת את הכסף ואז הרגו אותו בחרב. אבל זמרי בן סלו זכה להילקט בדבר, אז בנקודה הזאת. אגב, לזמרי בן סלו זה לא היה מכוח תאווה, אף פי שגמרא בסוטה אומרת שהוא עשה שם שטייגן רציני, אבל זה היה מכוח של הכבוד, כאילו זו אסורה, זו מותרת. תבינו, זמרי בן סלו לא היה ילד קטן, הוא היה נשיא בית לשבעוני, לפי הגמרא בסוטה, משמע מכאן שסליחה שאני אומר את זה, היה בן 250 שנה. בן אדם הזה. טוב, גם, אתה יודע, גם בן 80, זה לא, אתה מבין, זה בדיוק, זה זמנים שהם מחליפים אצלנו את השיניים לתותבות, זה לא. אתם מבינים. אז אם ככה, ופנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן החליט לחסל את זמרי בן סלו, ובזה פחות או יותר סיכמנו את כל הפרשה, בלי להיכנס לפרטים.
רבותיי, לפני שנתחיל את הנקודה הזאת, אנחנו צריכים לדעת, יש דבר שנקרא נקודת מחשבה נכונה. מה הכוונה, נקודת מחשבה נכונה? אז בואו אני אספר לכם סיפור, שאת הסיפור הזה אני יודע מאז שאני ילד קטן בגיל 5. זה סיפור שמובא בי, אחר כך גדלתי, הסתבר שזה מובא בירושלמי, אבל כשאנחנו היינו ילדים קטנים, היה ספר שנקרא כה עשו חכמינו. עכשיו, אתם מכירים את הספר הזה, נכון? אני לא יודע אם זה עדיין, אולי עשו את זה, אבל כה עשו חכמינו, ספר פשוט מספר לך סיפורים של כל הגמרא, בבלי, ירושלמי, ולמדי פעם אתה יודע שהייתי נתקל בכל הסיפורים האלה, אז אתה יודע, אני כבר יודע את זה ישר, כולם שמפתא יודע את זה, אני יודע את זה מכה עשו חכמינו, אתה יודע, עיין חלק ב', סיפור ד', ותרווה נחת. אבל הסיפור הזה מובא בירושלמי. זה מובא שרבי שמעון בן שטח, היה לו תלמידים. מצד אחד הוא רצה ללמד אותם כל היום וכל הלילה, אבל צריך להתפרנס קצת, והיה כמה סיבות שהוא רצה ללכת לעבוד ולא להזדקק בתרומות של התלמידים שלו שהם רצו לשלם לו. רצו לשלם לו והוא החליט לא לעשות את זה, לא לקחת מהם את הכסף. אמרו לו, רבי, כבודו סוחר פשטן, ואתה הולך לשוק וחוזר בחזרה. אתם מכירים את הסיפור הזה? לא? אז אתה הולך לשוק וחוזר בחזרה, בבקשה, תן לנו לקנות לך לפחות חמור, שאתה יודע, אני חמור, מצב טוב, תלך תחזור, ככה תהיה יותר זמן איתנו, אנחנו עשירים, יש לנו כסף לשלם. הוא אמר, אתה יודע מה חמור, אנחנו נותן לכם לקנות. טוב, אפילו אני חושב שהוא שילם את זה גם כן, אבל זה לא, בראשם היא לא מובן. טוב, מה קורה? הם הולכים, כמובן, חיפשו חמור יד ראשונה, פלאגין, פלטינות, ברקסים טובים, הכל מנוע עובד בסדר, ראו, חמור לובי, לעניין. באו לערבי למכור את זה, לקנות את זה ממנו. נו, כמה אתה רוצה על החמור הזה? $5,000. כן, אבל חמור מתונף. צריך פוליש וקס. אומר, בסדר, כמה עולה פוליש וקס? 20-30 שקל, תורידו את זה מהמחיר, ותשלמו לי את זה. אמרו, אין בעיה. לקחו אותו לשטיפת מכוניות, אתה יודע, מוציאים אותו, מכניסים אותו, מוציאים, מכניסים. פתאום רואים איזה משהו מנצנץ. בודקים שם באזור העוקף, מה רואים? רואים. יעלום, כמותם לא ראו בחיים שלהם. באו לרבי שמעון משטח, אומר לו, כבוד הרב, חביבי, אתה לא יכול להתפטר מהעבודה, אתה לא צריך אפילו לצאת לחל"ת, הכל בסדר. מה קרה? יהלום כזה, $3,000,000, שב תלמד אותנו מהבוקר עד הערב. תרביץ תורה בעדרים, תרבה תורה בעם ישראל. נו, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ, נוסמתי. מסתכל עליהם רבי שמעון משטח ואומר להם, חבר'ה, הגוי ידע שהיהלום נמצא שם, הוא לא ידע שהיהלום נמצא שם. אמרו לו, לא, אבל כבודו, אתה לימד אותנו. אמנם אתה אמרת לנו שגזל הגוי אסור. מחלוק עם דורייתא דרבנן, אם אני לא תעלי בדרבי שמעון בן שטח, רבי דרבי טרפון זה בדורייתא אפילו. אבל גזל הגוי אסור, אבל טעות גוי מותרת. אז טעות גוי מותרת. אמר להם, לא. מי זה הרבי שמכר לכם את זה? הגיע אליו, אמר לו, אחמד. אמר לו, אתה מכרת לי חמור, נכון? כן. זה מצאתי על החמור. אחמד מסתכל על היהלום, אומר, אתה רציני? אתה מחזיר לי את היהלום? אמר לו, כן. אומר, באמת כל הכבוד לך. ברוך אלוהי שמעון בן שטח, שהחזיר עבדה לבעליו. זה אולי היה בעלי, אבל זה קידוש השם. אומר להם, חבר'ה, אתם רואים? זה מה שרציתי לשמוע, זה הדבר הכי חשוב לשמוע. מה? קידוש השם. חבר'ה, אני כל השנים ראיתי את הסיפור הזה, מאוד התפעלתי. עד שהגעתי לגיל זקנה, כמו שאני זה, ולפני כמה ימים אני קורא באיזה אלון, ואני לא מבין. תגיד לי, מה קורה פה? בוא נסתכל לעומק. הרי מצד אחד, גזל, הטעות מותרת. טעות שמו מותרת. זה דבר טוב להחזיר קידוש השם. אבל מה עומד על כף המאזניים השני? כף המאזניים השני העומד, שהוא יכול להפיץ תורה פי כמה וכמה, ואנחנו יודעים שהרי על התורה, כל העולם עומד. אז כדי שמוחמד יגיד פעם אחד, וואללה, כל הכבוד, אתה אלוקים שלך, על הכיף כיפק, ממשיך על את החיים שלו. יכול להיות שיהיה אינטיפאדה הבאה, הוא ימשיך עליה להשתולל כמו כל הערבים, ישכח בזה בכלל שיהודי עשה לו טובה, כמו שזה קורה הרבה. אבל מה פתאום, בשביל שאחמד יגיד, ברוך השם אלוהי, רבי שמעון בן שטח? רבי שמעון בן שטח פסק לנו את העניין, כן, אחד הדברים החשובים ביותר בעולם זה קידוש השם, ונקדשתי בתוך בני ישראל. רבותיי, הקדוש ברוך הוא רוצה להתקדש פה, ומכיוון שככה, שימו לב, אנחנו רואים כל יום ברוך אלוקינו שבראנו לכבודו. מה הכוונה? לכבודו הכוונה, אנחנו צריכים
לגרום כבוד לריבונו של עולם. עכשיו, מה, הקדוש ברוך הוא צריך כבוד? שימו לב רבותיי, אני רוצה להגיד לכם משהו. כשבן אדם הולך ברחוב וביחד עם הילדים שלו, והילדים שלו יושבים באיזה חנות פיצה, ומתיישבים ומבקשים, אבא תביא לי בבקשה חתיכה, וכל אחד מקבל חתיכה ונוטלים ידיים כמי שרוצה לקחת יותר משתי חתיכות, ואנשים עוברים ואומרים, וואו, איזה ילדים מחונכים, אף הפי שאני חושב, לא חושב שהילדים שלי יותר מדי מחונכים, הם לא רע, הם בסדר, אבל לא, סוף כל סוף משפחת קצין, לא לשכוח. אז אתה אומר, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, איזה כיף זה להרגיש את זה, תשמע, הילדים שלי, עכשיו, אתה אומר, אני מתכבד בזה, ודאי שאני מתכבד בזה, אבל זה לא מה שמשמח אותי. זה כמו שבן אדם אומר לך, תשמע, אני אומר לך, תשמע, כל ארוחה שאתה נותן לבן שלך, אתה מקבל 100 דולר. אז אתה תתחיל, אז אתה תקפיד כל ארוחה וארוחה לתת לבן שלך. אתה עושה את זה בשביל הכסף? ודאי שלא. אני אשמח לקבל את הכסף, תרגעו, הכל בסדר. אותו דבר, אני אשמח לקבל את הכבוד. אבל השמחה של הבן אדם לראות את הבנים שלו, שהם מכבדים אותו. לא בשביל הכבוד שלי, להראות שהם בני אדם. אני לא אשכח את זה פעם אחד. חזרתי מטיפול שיניים של הבן שלי, ונכנסו איזו מסעדה כזאת, ידד הפאסט פוד, אבל אתה עולה לקומה שנייה, אוכל, ויש שם איזה צח שמסתובב, לוקח את המגשים אחר כך, זורק את הכל בזבל ומחזיר את הכל. גמרנו לאכול, באתי לקחת את המגש שלי, ישים את זה בזבל, אז המלצר אומר, סליחה, אני אעשה את זה. אמרתי לו, לא. אמרתי לו, משלמים לי על זה? אמרתי, לא, הכסף שלך לא מעניין אותי. מה שמעניין אותי, שהילד שלי יראה שצריך להיות בן אדם, לפנות מהשולחן. זה באמת הנכון. אני מאמן את הבן שלי להיות מלצר? לא. אף על פי שזה נחמד להיות מלצר. אבל אני לא מאמן את הבן שלי להיות מלצר, אני מאמן את הבן שלי להיות בן אדם. להיות בן אדם, וברגע שאני רואה שהוא מתנהג כמו בן אדם, רבותיי, זה הענה הכי גדולה שלנו. בא הקדוש ברוך הוא ואומר לנו, רבותיי, כל התורה שנתתי לכם כדי לעשות קידוש השם. הכוונה שיסתכלו עלינו ויראו שזה המקום האמיתי, זה הדבר הנכון לעשות. והקידוש השם יותר גדול מהגדלת התורה. תשמע, אני אם מלא זה אלא כתוב בירושלמי, לא הייתי מעיז להגיד את הדבר הזה. כי אנחנו יודעים שתורה בעצם מגנו מטה ועושה את הכל, אבל קידוש השם זה הדבר הכי טוב, ולכן צריכים להיזהר כמה שיותר, להיזהר גם החילול השם. רבותיי, נדבר פעם אחת, נסביר לכם מה זה קידוש השם, מה זה חילול השם, וכן על זה הדרך. אבל זה, סך הכל התחלתי את זה רק כדי להסביר לנו מה הכיוון המחשבה הנכון. ועכשיו, למה הכנסתי את זה? בואו נמשיך הלאה לדבר. רבנו ענה בפרק א', באות ט', וגם באות י, י, א, י, ב, י, ג, יש לו מלא מלא אותות שמה, אני פשוט ריכזתי את הכל כדי שנוכל רק להבין על מה מדובר, ורק כדי להבין נקודה אחת מרבנו יונה. אז הוא אומר, לפי מדרגות התשובה זה ההתקרבות להשם. זאת אומרת, כמה שבן אדם יש לו מדרגת תשובה כמו כיבוס. כשאני מחבס בגד, לוקח בגד, שם אותו בתוך המים, עובר הגועל. אתה רוצה שזה יתלבן? כפי רוב הכיבוס, כך יתלבן הבגד יותר. אותו דבר גם כן הבן אדם. יש הבדל בין הבן אדם עושה תשובה, סליחה, ריבונו של עולם, לא יעשה זה יותר, וממשיך על התחיים כרגיל ומשתדל לא להתעקע בפינות, אין בעיה, עשה תשובה. אבל זו תשובה שהוא פשוט ניקה את הלכלוך ונשאר כתמים. אתה רוצה לנקות את הכתמים? כמה שאתה יותר טוב, תנקה את הכתמים, הבגד יראה יותר טוב, גם אותו דבר. אתה רוצה לנקות את הנשמה שלך? כמה שיותר תנקה את זה. ולכן, בא רבנו יונה ואומר לנו, שעיקרי התשובה זה חרטה על העבר, קבלה לעתיד ווידוי. זאת אומרת, חרטה על העבר, וידוי, וקבלה לעתיד, מה שאנחנו אומרים, וקבלה לעתיד. אגב, הרב החזון איש זכרונו לברכה, שרב חיים גרינמן רצה לנסוע לאוסטרליה, אוסטרליה, הוא נסע למזרח הרחוק, הוא נסע לאוסטרליה, והיה שם הקהילות של יהודים, אז הוא אמר להם, חבר'ה, הוא אומר, תסביר להם שזה לא בעיה לעשות תשובה. זה רק חרטה על העבר, וידוי וקבלה לעתיד, זהו זה. אגב, אם מסתכלים את זה לעומק, יש הרבה עומק בדבר הזה, אבל אל תפחידו בן אדם, כל בן אדם חושב, מה זה נקרא תשובה לעשות גלגולי שלג? אני סיפרתי לכם שהגיע בן אדם אחד לרב אליושיב, זכרונו לברכה, הגיע בן אדם אחד לרב אליושיב, ואיך אני יודע, כי הוא סיפר לי את זה כשהוא יצא החוצה, אני לא אמדתי שהוא סיפר לי את זה. הוא סיפר על איזה עבירה ממש חמורה שחבר שלו עשה, יכול להיות שזה בכלל הוא עצמו עשה את העבירה החמורה הזאת, שזה לפי המקובלים, זה צריך תיקונים, שיפוצים, הכל ככה, אפילו ראש מנוע צריך לעשות בשביל דבר כזה. והוא היה בטוח שהרב אליושיב יגיד לו, אתה יודע מה, אתה צריך לעשות תשובה. והרב אליושיב אמר לו, כמה זמן אתה לומד ביום? הוא אומר, אני לומד איזה שעה, שעתיים ביום, תוסיף עוד שעה. אחר כך תבוא אליי אחרי שאתה תוסיף עוד שעה. ותשמור על עצמך בשביל דברים כאלה וכאלה והכל, אבל תוסיף עוד שעה של לימוד תורה. תדעו לכם, התורה בעצם היא גורמת לבן אדם להיות יותר מעודן. לא אשכח את זה פעם אחד, אני יושב, הייתי באיזה, חיפשתי טרמפ, הייתי צעיר תמיד, הייתי אוהב עצם האלוקים. עוצר המכונית,
נכנס פנימה, יושב גורילה עם חליפה, זקן, כובע, זאת אומרת חרדי, אבל גורילה עם פרצוף. תודה רבה. אין בעד מה. תראה מה זה, זה בן אדם שאתה רואה שהתורה עדנה אותו. אם הבן אדם הזה היה בלי תורה, הוא היה עוצר כדי פשוט לרוקן לי את הכיסים ולהמשיך הלאה. אתה רואה, בן אדם, התורה עדנה אותו. לפעמים אתה רואה בן אדם, אתה יודע, בן אדם שהוא בן תורה והכל, והוא עושה כל מיני דברים לא טובים, לא מציאותיים. תגיד, ברוך השם, השתבח שם הולד שהוא דתי. אם הוא הולד דתי, פי כמה יותר גרוע. אנשים לא קולטים את זה. חילול השם, הכל, אני מסכים איתכם, והתפקיד שלנו זה כדי שם שמיים והכל. אבל תדעו לכם דבר אחד, התורה מעדנת. הסטייפלר זכרונו לברכה הגיע לראש ישיבה מאוד מפורסם, ביחד עם תלמיד. התלמיד הזה היה 5 שנים בישיבה, ולא הלך שום דבר. הרב היה תמיד מסביר, שאם אתה מסביר את זה, אפשר לסגור את הדלת, בבקשה? אם אתה... אם אתה מסביר לתלמיד, מסביר לקיר, הקיר כבר יבין והתלמיד לא יבין. ואז הוא אמר לו, הסטייפלר אומר, הסטייפלר אומר, מה אתם רוצים? אז הוא אומר, מה? מה שאני רוצה זה שהתלמיד הזה, 5 שנים לומד תורה, ולא מצליח בחיים שלו, אז זה אולי נחשב מסלול מחדש. הסטייפלר אומר, לא רואה סימן ברכה? הוא אומר לו, לא. הוא אומר, תשמע, שהגעת לישיבה, ידעת ללמוד משניות? אומר לו, לא, עכשיו אתה יודע ללמוד משניות, חפשי, אבל מה זה משניות? אתה יודע להכין איזה דף גמרא? אומר, יותר איתי מכולם. מה, אתה יכול להכין עמוד בשבוע? אומר, בוודאי, זו שאלה, מה? ולפני כן יכלת לעשות את זה? אומר לו, לא. הוא אומר, למה אתה אומר שלא ראה סימן ברכה? אחלה סימן ברכה שבעולם. כל טיפה תורה זה סימן ברכה. מה אתם רוצים? אנחנו סיפרנו את זה על רבי עקיבא. זאת אומרת, הכוונה, לא רבי עקיבא, כשהוא היה, קראו לו עקיבא. איך אתה קורא לזה? שהוא היה בבני עקיבא. אתה מבין? ב-40 שנה הראשונות, אז הוא כמעט התייאש מללמוד תורה. מה הוא ראה? הוא ראה את האבנים שחקו מים, את החור במים. מה הוא ראה? מה הוא ראה שם? הוא ראה שהמים נהיו בחור עם הזמן. מטפטף המים. ריבונו של עולם, תגיד לי, זה מה שהוא ראה? באמת. הוא התפעל מהדבר הזה? מה יש לך להתפעל מזה? אתה רואה צאן, אתה בדואי. סליחה שאני אומר את זה. מה, כל הרואה צאן יודעים שזה הטבע, שזה טק, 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 תקניה חום. חביבי, בן אדם שחי בשדות יודע את הדבר הזה, אז מה הוא מתפעל כל כך הרבה? אם אני יודע את זה, ודאי שהוא ידע את זה, שהוא עובד. אומר לו, אומר דבר כזה, רגע, כשנפל טיפה ראשונה, מה קרה? כלום. טיפה שנייה, מה קרה? כלום. טיפה מיליון, כבר קרה חור קטן. נו, איך קרה חור קטן אם הטיפה הראשונה והשנייה לא עושה שום דבר? אלא ודאי שגם הטיפה הראשונה עשתה משהו, וגם הטיפה השנייה עשתה משהו. את לא שמנו לב. אותו, לגבי תורה, אנחנו צריכים להעריך את מה שיש לנו. לפום צהרה, אגרה. צריך לדעת את הדבר הזה. ולכן, כל בן אדם, אין בן אדם שאני לא נתקלתי במישהו שלא רואה סימן ברכה. בסדר, אז הוא לא נהיה הגאון מווילנה. בן אדם רוצה להיות המהר"ל מפראג, זה בסדר, זה בסדר גמור. אבל הוא יצא מהכלל של הגולם מפראג, זה ודאי. שיהיה הגולם של המהר"ל. לא, לא, לא. לא הייתי רוצה להיות הגולם של המהר"ל מפראג. זה בן אדם בלי דבר כזה. אז בא הרבנו יונה ואומר שעיקרי התשובה זה החרטה, וידוי וקבלה לעתיד. עכשיו, בחרטה יש הרבה דרגות. הוא מביא שם יגון, הנחה, צער, מרירות, דאגה, פחד, בושה, אגב, וכולי וכולי, יש לו איזה 17-18. אגב, כל אחד מזה, צער, מרירות, כל אחד מזה, זה בכלל סעיף שלם, שהוא מדבר על כל הדברים האלה. אני רק מרכז לכם את הכל. אז כל הדברים האלה יש דרגות, וכמו שאנחנו אמרנו, לפי רוב הקיבוס, ככה יותר על הבגן מתלבן, אותו דבר גם כן כאן, כמה שבן אדם יותר נכנס לעניין התשובה, ככה הוא יותר מתנקה כלפי הקדוש ברוך הוא. מצוין הדבר הזה. אבל לגבי קבלה לעתיד, חיפשתי כאן רמב״ם, לא מצאתי את זה, רמב״ם בפרק ב' בהלכות תשובה, אז הוא אומר ככה, שהחוטא לגבי התשובה היא, זאת אומרת לגבי קבלה לעתיד, יעזוב חטאו, ויסירן במחשבתו, ויגמור בליבו, שאם זה קורה, שלא יחשוב לחטאו לעולם, ומיד אחרי זה הוא אומר, ויעיד עליו יודע תעלומות, שלא יחזור לעולם לאותו חטא. לאותו חטא. זאת אומרת, אם הוא יודע, העבירה הזאת אני כבר לא עושה. אין דבר כזה. זאת אומרת שבעצם, כשחרטה, אז כמה שאני מתחרט יותר, אני יותר טוב. אבל קבלה לעתיד, אין פשרות. אתה יודע מה, תן לי... סיפרתי לכם פעם אחת, כשהייתי ילד קטן, אמרו לי בישיבה, אין לי מקור הלכתי בדבר הזה, אבל זה נראה לי דבר אמיתי. לדוגמה, הבן אדם מעשן כל שבת 20 סיגריות בשבת. וזה, כשהייתי בישיבה קטנה, אמר לי את זה בכם, בשם אחד, עזרא אליאס זאדה, פרסי מדונם. היום הוא תותח, אלו, אתה מתחוכם רציני. אז היינו שתי ילדים, שתי צוציקים בישיבה קטנה. הוא אומר לי, תקשיב,
כשבן אדם מעשן כל שבת 20 סיגרות בשבת, והוא מחליט, הוא רוצה להפסיק לעשן, אבל הוא יודע, ברגע שהוא יפסיק לעשן לגמרי, הוא יישבר תוך דקה, ואז הוא יחזור בחזרה לעשן בשבת. אז מה הוא עושה? שבת ראשונה הוא אומר, אני מוריד 19 סיגרות. שבת שנייה, 18, 17, 16, וכן על זה הדרך, עד שאני גומר. הגיע שבת ראשונה, הבן אדם עישן 19 סיגרות, מוצאי שבת, מת. אז הוא אמר, זה נחשב כאילו הבן אדם לא עישן בכלל אותו שבת. למה? כי הוא עשה את זה למטרה להפסיק. זה בא ברעיון. אבל בעצם, מה שהרמב"ם אומר לגבי התשובה, שאתה צריך, עד עכשיו עשיתי את זה, מכאן ועלה כבר לא. עכשיו, חבר'ה, בינינו, אנחנו מפסיקים. אנחנו יודעים, כמובן, אנחנו לא בגדר הכתב והשוב, אנחנו יודעים ש... תראה, אנחנו... אתה תיאביתי פשעתי, פעם אחת שמעתי את הרב אמנון יצחק הזה, הוא אמר שבא שבן אדם דופק על החזה שלו, אתה תיאביתי פשעתי, נעמד ככה בפוזה הזאת, ואז הקדוש ברוך הוא אומר, סלחתי כדבריך, כמו שאתה ביקשת סליחה, גם אני סלחתי. אתה מבין? צריך לדעת, אחד הדברים שאנחנו נמצאים ללמוד על פרשה, להיות מרוכזים ביחד עם הקדוש ברוך הוא. אז בא הרמב״ם ואומר לנו שצריך להקפיד, לא לחזור את זה לעולם, ואם כן, באמת קשה, באמת, אנחנו אף פעם לא נחזור את זה לעולם. אז יש, התירוץ הסטנדרטי זה שבזמן שאני מתחרט, בזמן שאני עושה בידוי, אני אומר, ריבונו של עולם, גמרתי עם זה. זה הפשוט הפשוט, בענייני תשובה, כך משמע לפי שיטת הכסף משנה, שבעצם, נכון אני יודע שאני קשה, אבל דבר ראשון, יש שלב אחד שבן אדם אומר, אחתה ואשוב. זאת אומרת, שאני אומר, לא, אני אעשה תשובה עכשיו, אבל יש לי עוד חטא אחד, אתה יודע מה, חכה לי שבוע עבר, אני צריך לעשות איזה עבירה אחת או שתיים, ואחר כך, אחי, אני אחי בתשובה לגמרי. לא, זה לא עובד ככה. זה לעשות דבר כזה. לא אחתה ואשוב, ולא אשוב ואחתה, זה אין מספקים. יש תשובה, אבל לא עוזרים לך משמיים לעשות התשובה הזאת. מה שאין כן, בן אדם שהוא חוטא, והוא יודע שהוא יחזור, זה כבר תשובה בסדר, לא בסדר, אבל בן אדם שהוא חוטא ואומר, אני לא רוצה לחזור על זה יותר, ואני לא אחזור על זה יותר, אחר כך הוא נופל, זה סביר, בסדר. יש באמת, גם בשערי תשובה, רבנו אינם מביא את זה, את הנקודות האלה של הדרגות של הדבר הזה, אבל בפשט הפשוט הוא, אני רוצה להגיד לכם, אם התורה הקדושה אומרת לנו, שאתה יכול לקבל על עצמך קבלה, לא לחזור על זה לעולם, אתה יכול. כמובן, כמובן, אצל רוב האנשים זה לא עובד כל כך טוב. לדוגמה, יש אנשים שחותכים עניין, שמסוגלים לעשות דבר כזה. יש אנשים שצריכים לאט לאט להתרגל לדבר הזה. היה פעם אחד בישיבת תפרח, מה, עם הסיגרות? מספרים את זה על הרב שח, על חמבן ציון אבא שאול, על הרב עובדיה, לא יודע על מי להגיד לך את זה. כי אומר, רב שולם שפדרון אומר תמיד, שיש שק של סיפורים ושק של שמות, תמיד מכניסים את היד לשק הזה, מדביקים סיפור לשם וזורקים את זה הלאה. שאמרו לאחד היהודים הגדולים, לרב שח, לרב עובדיה, אמרו להם, סוגריה לא בריא. מה, לא בריא? תביא שחטה. אבל זה ברעיון, צריכים לדעת את הדבר הזה. יש כאן אנשים חושבים שזה... אגב, אני רוצה להגיד לכם, בישיבת תפרח, שאח שלי למד שם, ישב שם, היה שם איזה בחור, שהבחור הזה קפיץ, הוא דומם לאומתו. הבן אדם לא יכול רגע אחד, כל פעם שמישהו חזר בית ראש, מסתכל ימין, השמאל, לא מבין. אז מה הוא עושה? הוא נשבר לו כבר מהדבר הזה. בר הבן כבר אמר, כבוד הרב, מה אני עושה כבר? אני לא יכול להתרכז דקה אחת, אני כל הזמן מסתכל, מסתכל לדעת. אמר לרב בן כפרידמן, תגיד לי, 30 שניות אתה יכול להסתכל על הגמרא? הוא אמר לו, כן, אין בעיה. אתה מתיישב, 30 שניות הראשונות של הסדר, אתה מסתכל בהגמרא, לא מזיז. הבן אדם הגיע, 30 שניות, יושב ככה, אתה יודע, לא... שם סד, אתה יודע, לא זז, אחרי 30 שניות, הכל בסדר. שבוע אחרי כן עבר את זה לדקה, אחר כך 2 דקות, 5 דקות. סיפור הזה שמעתי לפני קרוב ל-20 שנה, 25 שנה, הוא אמר לי, אחי, היום הבן אדם הזה הוא כבר עברך והכל, הוא יושב בסדר, 4 שעות לא מזיז את הראש. לא יודע אם תשובת המשקל, זה סתם להיות בן אדם, ליהנות מהעולם הזה. אתה יודע מה זה בן אדם שכל הזמן מסתכל ימינה ושמאלה? זה, זה, זה אבישרים שמפסיק להתקלקל, אתה יודע, דק, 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 הכל. זה לא עובד ככה טוב. תדע לכם רבותיי, צריכים לדעת, לא לנסות לחתוך דברים יותר מהכוחות שלנו. לא לנסות, כי אז אנחנו נופלים הרבה יותר חזק. אז לכן, לדעת כל דבר, תדעו לכם דבר אחד, היצר הרע צריכים לדעת איך לעבוד איתו, וזה מה שיעזור לנו על ידי מוסר. בעזרת השם אנחנו נסביר לכם פעם אחד איך בכלל צריך ללמוד מוסר בכלל. מה זה מוסר? איך צריך לעבוד על המידות שלנו? איך צריך לאט לאט לסגור את הדברים האלה? תזכירו לי בעזרת השם, בהזדמנות נדבר, יש את תשובות הר"ן שהוא מדבר על הנושא הזה. בסדר? תשובות הר"ן, תזכירו לי, אם תשכחו, הלך לכם. אוקיי.
בכל אופן, אבל בעצם, אז הפשט הפשוט הוא שאם בן אדם באמת רוצה לעצור את עצמו, יכול לעצור את עצמו מה שהוא רוצה. באמת, מה שבן אדם רוצה, יכול, במה שקדוש ברוך הוא אומר לו שאפשר לעשות, אפשר לעשות. אבל, דבר שני, וזו התשובה, אני חושב שהיא אקטואלית לכולנו היום, זה גמרא מסכת מכות דף י' עמוד ב'. הגמרא מספרת ככה. אמר רבונה, אמר רבי אלעזר, מן התורה ומן הנביאים ומן הכתובים, בדרך שאדם רוצה ללך בה מוליכים אותו. יש לי ראיה מהתורה, גם מהנביאים והכתובים, בדרך שאתה רוצה ללכת, בה מוליכים אותך. בוא נתחיל כך. מן התורה, בכתיב לא תלך עמהם, בכתיב קום מלך איתם. הרי בהתחלה של הפרשה, הקדוש ברוך הוא אומר, לא תלך עמהם. רגע שהוא בא לקדוש ברוך הוא אומר, חלס די. אחרי פעם שנייה, הוא אומר, יאללה, קום לך איתם. סופה ללקוט כמותם, קום לך איתם. אז אתה רואה, הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, טובתך, אל תלך איתם. אומר לו, ריבונו של עולם, אני חייב. אמר, אתה יודע מה, קום לך איתם. אפשרות ראשונה. מן הכתובים דכתיב, אם ללצים הוא יליץ, ועל הנביאים יתנחן. מסביר, אז רש"י במקום, אם ללצים הוא יליץ, סליחה, מן הנביאים דכתיב, אז בנביאים הוא הביא את ישעיהו פרק במחת כתוב, אני השם אלוהיך מלמדך להועיל, מדריכך בדרך זו תלך. איך רש"י אומר במקום הזה, בלשון הזהב שלו, שהוא אומר, מה זה מדריכך בדרך שהוא תלך? הוא נותן לך ללכת בדרך אשר תבחר ללך. אתה רוצה שאני אלך איתך? מה שאתה רוצה. אתה רוצה ללכת לטוב, אני אלך איתך שמה. ברע, אני אלך איתך שמה גם כן. עכשיו, מן הכתובים דכתיב, אם ללצים הוא יליץ, במשלי כתוב, ולענבים ייתן חן. אז אם כן, במקרה כזה, מה זה אם ללצים הוא יליץ? משם הגמרא לומדת במסכת יומה, אם אני לא טועה בדף ממחת, שם הגמרא שם לומדת, שבא להתאר מסעים אותו, בא להתאמה פותחים לו. זאת אומרת, אתה רוצה להתאמה, אין בעיה, נפתח לך. בא להתאר מסעים אותך. כל דרך שבן אדם רוצה ללך, אז באמת, זה הדרך שבו מוליכים אותו. במדרש רבה, פרשת ויקרא, מסופר סיפור. היה בן אדם אחד שנתן עיניו בטיפה המרה. אני איזה פעם אחת פגשתי איזה שיקור, הוא אומר, למה קוראים לזה טיפה המרה? זה ממתק את החיים. זה השיקורים האמיתיים. אז הבן אדם הזה היה שותה הרבה, והילדים שלו היו אנשים חשובים, אנשי עסקים חשובים, זה מנכלים, ראשי ישיבות, ראשי כוללים, כל מיני, אתה יודע, כל מיני משרות חשובות, ומדי פעם הם יוצאים מהמשרדים שלהם, רואים את אבא שלהם ברחוב, הולך ישר, מין ככה, ופתאום הוא רואה את זה, מה נשמע הבן שלי, יש לך כמה שקלים, אני רוצה להרביץ בירות או משהו כזה, והם מאוד כיבדו את אבא שלהם, אבל זה עשה להם פדיחות. יום אחד הם מצאו אותו שוכב בתוך בוץ, ככה באמצע הרחוב, ואתה יודע, ילדים מתגרים בו, ואומרים, מה נעשה איתו? הלכו, לקחו, הכניסו אותו בעגלה, שמו אותו, הוציאו אותו מחוץ לעיר, שמו אותו בבית קברות, השכיבו אותו שם, היה איזה מקום שזה הכנה לקבר, ויש מצבות מסביב, הכנה לקבר, שמו אותו שם, אמרו, אתה יודע מה, תן לו להתעורר, הסתכל ימינה ושמאלה, מה הוא יראה? כי זה כל האדם. אז בן אדם נזכור את יום המיטה, ואז אולי זה ישנה אותו קצת, סוף כל סוף, בן אדם, סוף בסוף אדם למיטה. הם הלכו, עזבו אותו שמה, בינתיים הגיעו סוחרים לעיר. והסוחרים האלה באו להתקרב לעיר, היה להם מלא מלא כדי יין. ואז הם שמעו שיש מוכסים שמסתובבים בעיר. והמוכסים האלה, אם תופסים אותך, אם קנית בירה בלי מכס או יין בלי מכס, אוי ואבוי לך. אמרו, מה נעשה? אמרו, הנה בית קברות פה, שמו בית קברות, שמו את זה על המצבות, ונכנסו לעיר ככה על הפרנג'ים, אני שמע מה העניינים, וזה יום יומיים, עד שהכל יתארגן, ואז ייקחו את זה בחזרה לעיר. אותו שיקור מתעורר, פתאום מה הוא רואה? הכל ברזים. מה שנקרא, עשה לי ברז. פותח ברז אחד, מרלו, קברנה סוביניון, זה חביות. אז הוא פשוט פותח ברז פה, ברז שם, ומגיע הילדים שלו, מסתכלים עליו, מה רואים? אביבי, אבא שלהם, פשוט שוכב עם הפה פתוח, תחפיך ואבלהו, מה שסייעתא דשמיא. הם ראו שזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אמרו, יאללה. נשכיב אותו בבית שלו, נספק את כל צורכו, העיקר שלא יתבזה מצד עצמו. רבותיי, הסיפור הזה זה לא פרסומת לבר שאני עומד לפתוח, כי אני לא עומד לפתוח בר. אבל הסיפור הזה בא להגיד לנו, אם לחיוב, אם לשלילה, בדרך שאדם רוצה ללך בה, מוליכים אותם. אגב, בשיר השירים רבה, מובא את הסיפור המפורסם. כל מה שאני אומר, אני בטוח שכולכם יודעים את הסיפור הזה. סיפור המפורסם, הגיע איזה זוג אחד שמאוד אהבו אחד את השני, הגיעו לרבי שמעון בר יוחאי. אמרו לו, רבי, 10 שנים אנחנו נשואים ואין ילדים. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אין מה לעשות, פתח את הגמרא, כתוב, 10 שנים בלא ילדים, צריך לגרש את אשתו.
אמר להם, אבל חבר'ה, אני רואה שאתם זוג נחמן. אז לכן, כמו שאתם התחתנתם במסיבה, ככה גם כן תתגרשו ועשות חגיגה. אמרו, אתה יודע מה? בסדר גמור. הבעל, ככה אהבת אשתו, אמר, אתה יודעת מה? הרבית מסיבה, שתייה, בירות, חמוצים, הכל. כשהוא היה ככה מבוסם, מה שנקרא ככה, התחיל להתבשם, הוא אומר לאשתו, תקשיבי טוב, אני רוצה להגיד לך משהו. את הדבר הכי יקר שהיה לי פעם, לכן אני רוצה, לפני שאת יוצאת מהבית שלי, קחי את הדבר הכי יקר שאת רוצה פה, ותלכי, ותקחי את זה אליך הביתה. זה התזכורת ממני. אמרו לו, אין בעיה. בינתיים המשיכו הלאה לשתות, שתו, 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 והבן אדם התמוטט. אחרי שהוא גמר להתמוטט, אומרת לעבדים של החבר'ה, תעמיסו אותו על העגלה, ניקח אותו לבית שלי. פותח את העיניים שלו אחרי זה 24 שעות שהבן אדם יושן, ומה הוא רואה? בית מוזר, זה לא הבית שלו. הוא אומר, איפה זה? זה הבית של חמי. פתאום הוא רואה את אשתו נכנסת, כן, ווטק, מה אפשר לעזור לך? הוא אומר, מה אני עושה פה? אומרת, לא יודע, אתה אמרת לי, תיקח את הדבר היקר ביותר שיש, שיש. לא מצאתי דבר יותר יקר ממך, החלטתי לקחת אותך. הם באו לרבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי אמר, ככה זה? התפלל ונפקדה. עכשיו, אני באמת לא מבין את רבי שמעון בר יוחאי. תגיד לי, מה... למה להעביר אותם את כל הגיהינם הזה? שיתפללו על ההתחלה! תתפלל עליהם על ההתחלה, רבותיי! אלא, לפי הכלל שאנחנו אמרנו, צריכים לדעת, זה ממשיך הלאה אותו דבר. רבי שמעון בר יוחאי שראה את הזוג הצעיר, אמר, אין סיכוי שהם יביאו ילדים. רבי שמעון בר יוחאי היה קצת יותר דתי מאיתנו, כידוע לנו, ויש לו רוח הקודש כמעט לדרגת נבואה. לא, לא היה בדרגת נבואה כמובן, כי כבר לא היה נבואה בתקופת רבי שמעון בר יוחאי. הנבואה הפסיקה בחגי זכריה המלאכי. אבל ברעיון הוא הכיר בעובדה שהאישה הזאת לא יכולה להביא ילדים. אז הוא אומר, מה נעשה? בוא נעשה מסיבה. ביי ביי ג'קסון וגמרנו. הרי שהוא ראה שהיא כל כך רוצה, שהיא מתעקשת. זה באמת הדרך שלך? עכשיו התפילה יכולה לעזור להביא את הילדים. אבל אם אתה צריך. ומשם המדרש אומר ככה, רבותיי. המדרש אומר ככה. ומה בשר ודם? אמרה, אין לי חפץ טוב ממך נפקדה. ישראל שמחכים לישועת השם, ואומרים, אין לנו אלא אתה על אחד כמה וכמה? אתה בא לקדוש ברוך הוא ואומר, ריבונו של עולם, נלוך על כל העולם כולו בכבודך. אם אפשר איזה פרארי קטן. ורוצה, תגיד לי, אתה באמת רוצה שהמלך? סיפרתי לכם את הסיפור הזה שפעם אחד היה איזה עם הארץ, הגיע הביתה, אמר לה, אמר לאשתו, אשתי היקרת שמה, שמעתי דרשה שהמשיח עוד מעט מגיע, צריך ללמוד, להתקפל, זה לדעת, להתפלל, הוא לא, הוא ביקש שאנחנו באמת נתפלל שהמשיח יגיע ונחזור בחזרה לירושלים. מה תגיד, אתה נורמלי? המשיח יגיע, נחזור לירושלים, מה נעשה עם הפרה שלה, עם התרנגולות, עם העיזים, עם הבית? אמרו, תגיד לי, מה, את לא זוכרת, לפני שנתיים הגיעו הקוזקים, הרגו לנו פרות, הרגו לנו עזים, הרגו לנו הכל. מה את רוצה? צריך להתפלל שיבוא המשיח, נלך לירושלים. אמרו, לא טיפש שכמוך, תתפלל שהמשיח ייקח את הקוזקים לירושלים. אנחנו לא מבינים. אנחנו לפעמים לוקחים את התפל וזורקים את העיקר. אומר החופץ חיים, איך החופץ חיים אומר את זה על הפסוק? כי לשועתך קיווינו כל היום. תגידי. אומר, כי לישועתך קיווים? וכל היום? אנחנו באמת פעם אחת חשבנו על המשיח? פעם אחת חשבנו שבאמת רוצים לישוע? אתה מכיר, אתה, לא, כן, חשבנו את זה, אנחנו. אתה יודע שרב שלמה זלמן אוירבך, זכרונו לברכה, פעם בערב שבת, הוא יורד מהבית שלו ברחוב הרן לכיוון בית נסטגרה, אז מישהו היה שהתפוצץ לו הצינור, והוא לא הצליח להזמין אינסטלטו, היה ערב שבת, אז הוא, והכל, גם מים משפריצים שם, ואומר, ריבונו של עולם, תביא את המשיח כבר. אז רב שלמה זלמן אומר לו, מה אתה חושב שהמשיח הוא אינסטלטור? אני לא מבין מה אתם רוצים. אנשים חושבים, לוקחים את הדברים הלא נכונים, ותשקרו את מה שאמרנו בתחילה. מה הדבר הכי חשוב בעולם? לקדש שם שמיים. כמובן, כדי לקדש שם שמיים, כדי ללמוד תורה, כדי לעסוק בדברים האלה, אנחנו רוצים הרבה דברים גשמיים. אין ספק בדבר הזה. אבל בוודאי, אבל בוודאי ובוודאי, שצריכים לדעת, זאת המטרה. כל שאר הדברים עוזרים. יש כאלה, אצלנו כבר אנחנו נהפך לנו, המטרה נהיה, המכשירי עזר זה המטרה להיות לנו. המטרה זה לראות טוב. האמצעי זה ללבוש משקפיים. אבל זה לא המטרה ללבוש את המשקפיים. יש כאלה שכן, לוקחים משקפיים בלי מספר והכל. ראינו במסכת חולין שיעקב אבינו,
הגמור בחוני צדיקה למספרת שיעקב אבינו כתוב ביצא יעקב באר שבע ואלך הרנה והפגע במקום ואין להם שם כי בהשמש אומרת הגמרא ככה שבעצם הוא עבר ליד הר המוריה ולא זכר בכלל שום דבר המשיך הלאה היה דבוק בבורא ידבר כמו הרמב"ם היה דבוק בריבונו של עולם פתאום הוא נזכר מה אפשר עברתי למקום שהתפללו אבותיי ולא התפללתי הסתובב נתן דעתו ללכת ואז קפצה לו הדרך זאת אומרת, קודם כל צריך לתת את דעתנו ללכת. אנחנו צריכים לזכור תמיד, להתקדם, אבל אנחנו צריכים לעשות את הצעד הראשון. פיתחו לי פתח כפתחו של מחט, ואני אפתח לכם כפתחו של אולם. אבל צריך לדעת דבר אחד, לא לדעת לבקש את הבקשה הנכונה. היה סיפור מפורסם בתקופה של הצאר ניקולאי. אתה יודע, הצארים היו אנשים אכזרים ורשעים, והיו, הקוזאקים היו חיילים מיוחדים, חיילים ללא חת. והם עמדו עם חרבות, הם עמדו עם חרבות ככה, עמדו עם חרבות, והצאר ניקולאי הלך ביניהם. פתאום איזה אחד הקוזאקים מוריד את החרב על הראש של הצאר ניקולאי, אבל הקוזאק שלידו תפס לו את היד. באותו רגע, והשתלטו עליו כמובן כל הקוזאקים, וניצל הצאר. הצאר המשיך ללכת, הוא היה בן אדם עשוי מפלדה, הם היו אנשים ככה, משפחת רומנה והיו רשעים ואכזרים, אבל הם היו אנשים חזקים מאוד. הגיע לאוהל של המפקד, אומר, תביאו לי את החייל שהציל אותי. הגיע החייל שהציל אותך, חייל, אתה הצלת את הצאר ניקולאי. מה אתה רוצה לבקש? הוא אומר, המפקד של הבסיס תמיד מתעלל בי. הוא לא נותן לי לצאת חופשות, הוא לא נותן לי אוכל, תגיד לו שיפסיק. אומר לו, הצאר ניקולאי, בסדר גמור, אין בעיה, יצא החוצה. אומר לפקיד הבסיס, תקשיב טוב. דבר ראשון, תפסיק להתעלל בו. דבר שני, הבן אדם הזה יישאר תוראי כל החיים שלו. אומר, למה? אומר, אני לא רוצה מפקדים טיפשים. הבן אדם הזה חמור, נמצא פה, יכול לבקש להיות מפקד הבסיס וגמרנו, מה אתה רוצה? במקום זה, מה הוא מבקש? תביא לי קצת פיצוחים. אתה נורמלי? תבקש! את דבר שאתה תוכל להשתמש בזה וליהנות מזה. צריך לדעת, אנחנו צריכים לדעת איך לבקש, אבל הבעיה היא שלפעמים אנחנו נמצאים בכזה עטרף של רצונות שלנו, שאנחנו רואים שהרצון שלנו זה מספר אחד, עקב, זה התרבות המערבית. מה שבא לי זה מספר אחד, כל שאר הדברים זה דבר משני. תחשוב, שימו לב. בן אדם הולך עם הילדים שלו לגן החיות. מגיעים לכלובים של הקופים, ופתאום ניגש איזה שימפנזה לסורגים, מסתכל על הילדים ואומר, איזה ילדים נחמדים, איפה הם לומדים? אז אבא אומר, הם לומדים בתורת אמך. הוא אומר, תורת אמך? תגיד לי, הרב בן ציון בקשי עדיין מנהל שם? הוא אומר, לא, הם, איך קוראים לזה? עכשיו הרב משה כהן הוא מפקח, אבל יש לו את ישיבה קטנה. הוא אומר, כן, אבל הם עדיין לומדים שם המקאמים, נכון? והבן אדם מפחד באותו רגע, רק שלא יבחן אותי במקאמים, אני לא יודע המקאמים. אני חושב שכן, וזה. תגידו לי, חבר'ה, זה נראה נורמלי? אם הקוף יגיד שלום, מה שלומך, באותו רגע אתה מתייבש. פעם קראתי איזו כתבה שעשו תרגיל כזה. היה אז, פעם, אתם יודעים מה זה טלפון ציבורי? זה עניין היסטורי עתיק, טלפון ציבורי. אז פעם היה טלפון ציבורי. אז בטלפון ציבורי, מדי פעם אנשים היו באים מחזיקים את זה, אז עשו זה נקרא candid camera, זה כאילו מצלמה נסתרת. שמו את המצלמה הנסתרת וראו בן אדם שעומד בטלפון הציבורי, לקחו פיל, העמידו את זה מאחוריו, ושמו ככה איזה רמקול מתרטיב, ואומר, סליחה אדוני, תוכל להזדרז? הבן אדם מסתכל, פתאום רואה פיל מולו שאומר, סליחה אדוני. אז אתה יודע, אחד צרח, אחד ברח, אחד תתחיל לצחוק, כל אחד, אבל אף אחד לא אמר, סליחה, תרגע, מה, תחכה בתור. לא ראית דבר כזה. תגיד לי, אני שואל אתכם שאלה. בלעם בן באור רוכב על האתון שלו. רוכב על האתון שלו. פתאום האתון שלו אומר, תגיד לי, מה זה אתה מכיר לי כל הזמן? מתחיל להתווכח אותי, כי תלת בו, מה תלת בי? נפתח הפה שלה. הוא לא קולט. אתה יודע למה הוא לא קולט? כי התאווה שלו לקלל את ישראל, להרוויח את הכסף, זה כל כך גדול שהוא שומע את האתון מדברת, הוא מתחיל... אתה מכיר כמו בסרטים של דני קיי, שכאילו בן אדם פתאום איזה חמור מדבר, אז הוא עונה לו, ואז הוא... באותו רגע, אבל הוא אפילו לא קלט. אפילו רגע אחד הוא לא קלט, המשיכה לה להתווכח איתה. שימו לב רבותיי, לא נהיה כמו בלעם, שאנחנו פתאום קולטים, לוקחים את התפל, הופכים את זה לעיקר, ואת העיקר הופכים את זה לתפל. רבותיי, כשזה יכול לקרות, כל נס שהקדוש ברוך הוא יביא לך,
אתה לא תרגיש אותו בכלל, אתה לא תראה אותו בכלל. אתה יודע למה? בגלל שאתה תעשו כל כך בשיגונות שלך. בוא נראה מה היה החרטון של בלעם. הקדוש ברוך הוא סוף כל סוף פתח לו את הפה. אני אם הייתי האתום של בלעם באותו רגע הייתי אומר, תרד ממני כבר, חלס. מה הוא אמר? אני אתונך, שהתחיל לספר לו איזה ייחוס יש לו. לא צריך להיות האתון, צריך שהקדוש ברוך הוא נותן לך לפתוח את הפה, פתח את הפה, תבקש את הדבר הנכון. צריך לדעת את הדבר הנכון. שימו לב רבותיי, יש דברים שסוגרים לנו את העיניים לגמרי. כתוב בפרקי אבות, אם אני לא טועה זה בפרק ה', אז בואו נראה מה בין תלמידיו של בלעם לתלמידיו של אברהם אבינו. תלמידיו של אברהם אבינו יש להם עין טובה, רוח נמוכה, נפש שפלה. ותלמידיו של בלעם הרשע זה עין רעה, רוח גבוהה ונפש רחבה. עין רע, עין רע, מה זה עין רע? עין רע, אני לא יכול לסבול לראות לשני יש משהו טוב. משהו טוב, אני הכל צריך להיות מה שיש לי. אז מה ההבדל בין תלמידי אברהם לתלמידי בלעם הרשע? אומר לו, תלמידי אברהם אבינו יורשים גן עדן, ותלמידי בלעם הרשע יורשים גיהינום. סליחה? מה, אני לא יודע? תגיד לי, מה ההבדל בין, אתה יודע, בין הבבא סאלי לבין, אני יודע, איזה רשע מרושע שיש לנו כאן במדינה? מה ההבדל? הוא הולך לגן עדן, הוא הולך גיהינום. זה ההבדל ביניהם, נגיד, אתה נורמלי. מה זה? זה גן עדן, זה גיהינום. אז יש את הסיפור המפורסם, סיפור אמיתי שיכול להיות שקרה, אבל אני לא יודע. אבל הסיפור מאוד מפורסם. שבן אדם מגיע לגן עדן ומסתכל, הוא מגיע למעלה לשמיים, הוא אומר לו, תשמע, אתה בן אדם מעניין, אנחנו ניתן לך להחליט אם אתה רוצה להיכנס גן עדן או גיהינה. בוא נראה לך, נתן לך סיור. אין בעיה. מגיע לגן עדן, הוא רואה פסעודות, מאכל, משתה, זאת אומרת, אנשים עם שולחנות ארוחים. יפה, זה גן עדן, בוא נראה מה יש בגיהינה. נגיע לגיהינם, גם שולחנות ארוחים, אוכלים ושותים. אומר, סליחה? מה ההבדל בין גן עדן לגיהינם? הוא מסתכל מה שיש על השולחן, איך הם אוכלים את זה. מה הוא רואה? הוא רואה שם מזלגות של 1.5 מטר. וכאן אסור לאכול בשום דבר רק במזלג. אתה צריך להחזיק את המזלג ולאכול. עכשיו דחיל, איך אתה אוכל מזלג 1.5 מטר? אז אומרתי, בגן עדן מה שהם עושים, כל אחד מאכיל את השני. כל אחד אכפת לו מהשני. כל אחד מאכיל את השני, אז כולם סביבים ומבסוטים. הוא אומר, בגיהינם, כי אחד לא יכול לאכול את השני. אתה יודע? עשו מחקר. לא זוכר איפה זה היה. אם אני לא טועה, זה היה קולומבי יוניברסיטי שעשה את המחקר הזה. אם אני לא טועה, אבל מי שיש לו בר מינן הרב גוגל, יכול לבדוק את זה, את הנושא הזה ואת הדבר הזה. הציעו לאנשים, ישבו עם בן אדם, ועשו לו חשבון. כמה אתה צריך כדי לחיות טוב? אז אתה יודע, אנשים עשו חשבונות, אבל לא נסו לעבוד. עשו חשבונות, $1.5 מיליון, $2 מיליון, נגיד $1 מיליון, אני יודע, לחיות טוב. אתה צריך $1 מיליון. יש לך שתי אפשרויות. אתה והחשכנים שלך ביחסים טובים? כן, בסדר, יחסים בסדר, סביר. אתה יודע, היום בארצות הברית, אין יחסי קרבה יותר מדי. התרבות המערבית גורמת לבן אדם להיות בקשר עם כל העולם, ובאמת לא להיות מקושר לאף אחד. אבל להיות בקשר עם כל העולם, והי, הי, הי, וביי, ביי, ביי, וצ'י, צ'י, צ'י. וזהו זה. אתה רואה שני חברים יושבים בחדר, וכל אחד מתקתק לו בטלפון, אז האמא נכנס ואומר, למה אתם לא מדברים? הוא אומר, זה בדיוק מה שאנחנו עושים עכשיו. הם מסמסים אחד לשני, אתה יודע. זה. לא, זה דבר אמיתי ונכון. רק זה חסר לי, שאני אתייל עם אשתי ואתחיל לסמס לה. לכן אין לנו סמסים בטלפונים. אבל תדעו לכם דבר כזה. אז עשו את המחקר הזה, ובמחקר יצא שאמרו לבן אדם, אוקיי, אתה רוצה $1 מיליון? אין בעיה. תן לך $1 מיליון. אבל יש לנו תנאי אחד. או שאתה תקבל מיליון, אבל השכן שלך יקבל 2 מיליון, או שאתה תקבל 0.5 מיליון, חצי מה שאתה צריך, והשכן שלך לא יקבל כלום. חבר'ה, אני הזדעזעתי לשמוע, אני לא האמנתי למשמע אוזניי. מעל 78 או 79%, קרוב ל-80% אמרו, תן לי חצי, העיקר שהשכן לא יקבל כלום. אנחנו באמת הגענו למצב... בין היהודים לגויים. לא, מחקר עולמי, זה לא משהו רציני. תדעו לכם דבר אחד. צריך לדעת דבר אחד. השיקול הדעת שלנו, צריכים לדעת דבר ראשון מה המטרה שלנו בחיים. אז אם אנחנו יודעים שהמטרה שלנו בחיים זה לקדש שם שמיים, באמת המטרה שלנו בחיים זה לקדש שם שמיים, והמטרה שלנו בחיים זה ללכת בדרך השם, אנחנו נדע מה הדבר הטפל ומה הדבר העיקר.
ואם ברגע שאנחנו מרגישים את הדבר הזה, וזה באמת נרצה ללכת בדרך הזאת, אז בדרך שאדם רוצה ללך, מה מוליכים אותו? ואם נרצה ללכת בדרך טובה, יראו לנו את הדרך הטובה. ואם אנחנו רוצים את הברים, אז יראו לנו את הברזים בבית קברות. אין הבדל, אין שום דבר. הכל תלוי בנו. אני אגיד לכם עוד 5 דקות, אני אעכב אתכם בשביל הדבר כזה. אמנם אני סיפרתי את זה כבר פעם אחת, אבל אני אספר את זה עוד פעם אחת. יש גמרא מסכת קדושין דף פ"א, שמסופרת על פלימו. וזה, שמעתי את זה, את הוורד הזה שמעתי מרבי ינקה פרידמן. הרי את הגמרא הזאת למדתי 10 פעמים, אבל כשרבי ינקה פרידמן הסביר לנו את זה, מתיקות מדבש. אז בואו נספר את הסיפור. למדתם פעם מסכת קדושין? כן? אוקיי. בדף פ"א הגמרא מספרת על פלימו שכל לילה הוא היה אומר, גירה בעיני דה שטן, יעני, כל לילה, כל בוקר היה אומר, חיצים בעיניך השטן. שטן, אמר לו, אתה רוצה להתעסק איתי? בוא, אנחנו נעשה לך טיפול 10,000 ונחשיב לך את זה 5,000. אוקיי, יום אחד, במעל יום דה שבתא, בערב שבת, השטן התלבש כמו בן אדם, אני, אידמלה, כעניה, דופק בדלת. נפתח הדלת, כן? אומר, אפשר בבקשה, ערב שבת, ערב יום כיפור, כולם אוכלים, אפשר גם לקבל אוכל? אומר לו, בשמחה, לקח לחם ותן לו. אומר, מה, יום הכהי, כולי על מה, לגווי ואנה לבר? כולם בפנים ואני בחוץ? אמר לו, כן, תפלת, תיכנס. שימו לב, רבותיי, הוא דפק בדלת, הוא לא פתח לבד בלי רשות, אני, פתחת לו את זה, הוא לא ניסה להידחף פנימה. הוא אומר, סליחה, אפשר לי, ערב עם כיפור, אפשר להיכנס בבקשה? אתה הצעת לו אוכל בחוץ? אומר לו, לא, אפשר בבקשה להיכנס פנימה? ונכנס אותו פנימה. הכניס אותו פנימה. נכנס פנימה, הושיב אותו בצד, שם אותו לשולחן יפה, ואמר, תפדל, תשב תאכל. אומר, מה, הוא פתאום רואה בסלון, כל הילדים נמצאים שם וכל זה, מה, יום כזה, אתם שמים אותי בצד ואתם, כולם אוכלים בסלון? לא רוצים לבייש אותו, אין בעיה, רוצה, תשב בסלון. התחיל ללכת לסלון, התחיל לעשות כל מיני דברים מגעילים. להוציא כל מיני כיחו וניוב והכל. טוב, אמרו לו, טיף שפיר, תשב בשקט. אמר, בסדר, אפשר לקבל כוס? העבירו לו את הכוס, ואז הרביט שם איזה בוכתה בתוך הכוס, וכולם ברוח, הקיעו את הנשמה, לא כתוב כבר. ואז אמרו לו, עוד הפעם, טיף שפיר, תשב כמו בן אדם, מה אתה מתחיל להתנהג כמו זה בהמה? באותו רגע צעקו עליו, קיבל התקפת לב, מת. הם רואים איזה עני מת להם בשולחן, מה הממשלה הרומית תעשה? תהרוג אותנו. יגידו, אתם הרגתם אותו וזה. אז פלימו תפס את הרגליים שלו, נעלם מהמקום. לאיפה הוא הלך? ברח מחוץ לעיר. איפה אפשר להתחבות מחוץ לעיר? בית הכיסא, בשירותים. אומר, תראה מה היצרה צריך לעשות לו כבר. בערב שבת, בערב יום כיפור, בזמן הכי גדול. צריך לעשות חשבון הנפש ולאכול והכל. שם אותו בשירותים, אפילו לחשוב על הקדש ברוך הוא לא יכול. אין, שום דבר. אפילו לחשוב דברי תורה הוא לא יכול. טוב. השטן מרים את הראש אליו, מסתכל, רואה שכולם קצת בלחץ, נעלם מהמקום, הגיע שם לשירותים, דופק בדלת. פלימו פותח את הדלת, מה הוא רואה? את אותו בר מינן שהיה שם, עומד מולו, ועוד הפעם הבר מינן מת. מת מולו מול העיניים. וואלה, פלימו כבר הלב שלו יצא. ואז השטן מוריד את המסכה, הוא רואה את הקרניים עם המשולש, עם המזלג, לא יודע, זה הולך שם. אגב, השטן זה מלאך המוות מלא עיניים, אתה יודע, זה העיניים שלנו, דרך אגב, זה לא העיניים שלו, זה דבר מינן. מה? זה הכל. טוב, השטן אומר לו, היי פלימו, כיף חלק? הוא אומר, תגיד, אתה לא מתבייש? מה אתה עושה לי? הוא אומר לו, תגיד לי, אתה אומר כל לילה גירה בין עדי שטן. כל יום אתה אומר גירה, אני רציתי להראות לך אם אתה רוצה להילחם איתי. פלימו אומר לו, סליחה, אבל אנחנו אויבים, איך אני אלחם לך? הוא אומר, תשמע חביבי, אני מלאך ואתה בן אדם. אם אתה רוצה לנצח אותי, אתה צריך להגיד, רחמנה נגער בשטן. תראה מה זה, ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלימו עמו. מי האויבים שלו? הכי גרועים, זה השטן. היצר הרע, באמת, מתייחס אלינו, באמת הוא עושה את זה לשם שמיים. הוא עושה את זה לשם זה שאנחנו נוכל להרגיש סיפוק בעולם. תבינו, אם אני מגיע, אני רוצה להיות מתאגרף מספר אחד בעולם. אז אני מגיע לגן ילדים, בוא נראה את הילד הכי גדול פה, עליי. חביבי, בן עזן זקן בן 403, יכול מכה אחד לגמור ילד קטן. אתה רוצה באמת להיות מתאגרף טוב? תיגש לזירה עם רבי מיכאל טייסון, אני יודע, נארגן משהו. בוא נראה אם תשרוד את הסיבוב, אתה תהיה אלוף העולם, לא תשרוד, לא, אתה יודע. את הפסיעה, אתה מבין? זאת אומרת ככה, ואם אני אבוא לגן ואגיד, בוא הנה אתה בום!
עכשיו אני אלוף העולם. אני צריך להיות מפגר כדי שאני אחשוב שאני שווה משהו. למה? כי בן אדם יש לו סיפוק שהוא שובר את עצמו, שהוא עובר את הגבול. זה כל העניין של, של המשקול, כל הדברים האלה. שכל בן אדם, מה, אתה רוצה מה? אני אקח משקולת של נוצה, יעשה ככה 400 פעם, אני יותר תניה... אין הרגשה טובה. זה הרגשה הכי טובה שבן אדם מתאמת בשביל משהו, מרוויח את זה בדם וביזע. כמו שצריך. אז היצרה נותן לנו את הסיפוק האמיתי. באמת, נותן לנו את הסיפוק האמיתי. לא כמו האנשים, שאתה יודע, כל אלה שהולכים לישון. קמים שם ב-10-11 בצהריים, אין להם חשק לא להמשיך לישון ולא לקום. אתה יודע, הם כבר איבדו את החשק בעולם. אתה יודע לך בן אדם שקם לך ב-5 בבוקר, כבר ריצת בוקר והכל. איך ההרגשה? פי כמה יותר טוב. אז מה בהרגשה? אז היצרה בעצם נמצא שם כדי לתת לנו את הסיפוק של החיים. כך הוא בא בזוהר הקדוש. עכשיו, בוא נחזור בחזרה בבקשה לסיפור ונראה. אז קיצר הם השלימו, אמרו ביניהם, יאללה, עכשיו אנחנו פיטפיט, אבל עכשיו נתחיל, רחמנא ניגר בשטן, תתחיל את התפילה הזאת, הכל יהיה בסדר. עכשיו בוא נתחיל מההתחלה. אומר רבי ינקה פרידמן, אומר חבר'ה, מה שהיצר הרע, מה שהשטן, אותו עני עשה, הוא פשוט לימד את פלימו איך הוא עובד. דבר ראשון, הוא דופק בדלת. תדעו לכם דבר אחד, הוא דופק בדלת, ואתה פותח לו, ואתה מכניס אותו. הוא מבקש רשות, הוא בן אדם מנומס. תדעו לכם, אף פעם היצר הרע לא נכנס אליך, אם אתה לא מזמין אותו. אם אתה לא, אם אתה מזמין אותו, הוא כבר משתלט לך על החיים. אבל בהתחלה, מה זה? מה? אנחנו רוצים להזמין את היצר הרע, לקבל אותו במנות קצנות. נכון? אבל לאט לאט, שהמנות גדלות, אנחנו לא מרגישים איך שאנחנו צורכים את זה. בן אדם נולד עם אדיקשן, איך אומר אדיקשן? עם התמכרות לסמים? ודאי שלא. מה הוא עושה? קודם כל הוא אומר, אם אתה רואה בן אדם מכור לסמים, מה הוא עושה? קודם כל הוא לוקח ככה איזה משהו קטן כזה, מרגיש טוב. רק הוא מזהה שום דבר, לא יכול להשפיע עליי. אני אקח 2-3 ולפני שאני אתמכר. אחרי כמה זמן מוצא את עצמו מתמכר. איך הגמרא אומרת, למה יצר הדומה? קודם כל, דומה לחוט של בוכיה. חוט של בוכיה זה חוט של עכביש. עכביש, אגב, זה החוט הכי חזק בעולם. אין דבר כזה, חוט כזה דק שיכול להחזיק מעמד, רק שהחוט של עכביש. אם אתה לוקח את החוט של העכביש ואתה הופך אותו לחבל, חבל הזאת, אתה יכול להרים מסעית עם החבל הזאת. אתה מבין? כל הקבלים הכי עבים שמרימים לך קרגו, אתה יכול שזה יהיה 1/6 מהאובי, אם זה היה במקורי הכביש. משהו, מישהו הסביר לי את זה פעם אחד, נתן לי, אני לא יודע, מתוך מה, מזה, לא יודע. אז מה? היצר הרע אומר, בוא נעשה זה ככה, זה סבבה, מה שנקרא. אומר, רגע, אני לא רוצה להיות שייכי, אני לא חלק מהיצר הרע. אמר, עזוב, זה דבר קטן, בחייך, אפילו חסד. אין בעיה. הוא מקיף אותך בחוט אחד. איך זה טוב? בטח. אבל אתה, מכיוון שאני לא רוצה להיות מכור ליצר רע, אני בודק, אני רואה איזה חוט דק, בסדר, מתי שאני רוצה, אני קורא והולך. איך זה? על הכיף, סבבה, תן עוד איזה סיבוב אחד, עוד איזה תקילה, איזה צ'ייסר משהו אחד. מסובב אותו עוד צ'ייסר אחד. איך זה? על הכיף! אתה מסתכל, אתה רואה, בסדר, מתי שאני רוצה, אני יכול להשתחרר. אותו דבר, כל בן אדם שנמצא בחטא אומר, עבירה קטנה זה, מתי אני רוצה, אני חוזר בתשובה, אחי, אני... אם אני יודע שיש לי איזה עבירה, שאני כבר לא יכול לחזור בתשובה, זה ודאי שאני לא הגעת לזה, אבל זה הדברים הקטנים, זה... עזוב, נה, ככה, אכול ושתו, כי מחר דיאטה, בוא נאכל ונשתה משהו, קצת חזר, קצת זה, ואני מחר חוזר בתשובה. אחרי זה, זה קורה עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, אחרי כמה זמן פתאום, אתה אומר, רגע, אני כבר נפלתי בחטא יותר מדי, מה נעשה? חביבי, האחותים של העכביש כבר נהיו חבלים. כמו מה? כעבותות העגלה, כבר אומרת. אז ככה מסתדרים. תדע לכם, אז דבר ראשון, יצר רע, דופק בדלת. אפשר להיכנס, פרדון מיסיו? אתה אומר, כן, ודאי. אתה בן אדם מנומס, מה תגיד לו? לא? אתה מכניס אותו הביתה. מכניס אותו הביתה, אבל שם אותו בצד. אחר כך בסוף אתה מכניס אותו לסלון של הבית שלך, תשמע, סוף כל סוף, היצר רע משתלט לנו לחיים, ואז פתאום אתה מתחיל להיגאל מעצמך. ביצר הרע מתחיל לעשות דברים, אתה מתחיל להתנהג כמו בהמה. ואז אתה אומר, טיב שפיר, חלס! ואז הוא מנסה למשוך אותך עוד יותר. ואז, כשהוא ממש מתחיל להגעיל, יש לך שתי אפשרויות, או להימשך אחריו, או לחתוך ברגע אחד. אתה אומר לו, טיב שפיר, אתה יכול להרוג אותו. אומר אז רבי ינקה פרידמן, אם אני לא טועה, זה בשם רבינו יונה, הוא אומר, תדע לך דבר אחד,
בן אדם יכול להרוג את היצרה ברגע אחד, מקבל על עצמו קבלה, שובר את הכל, ויכול להתחיל מחדש. כל מה שעבר, עבר. אבל מה? אל תגיד, חביבי, הרבתי את היצרה, וכבר גמרנו. תרוץ השירותים, תפתח את הדלת, תראו אותו שוב פעם. היה פעם אחד, אז אחד האדמורים שעלו לירושלים, עלו לארץ ישראל. אז הוא אמר, בלשון מליצה. הוא אומר, אני אמרתי, אני עולה לארץ ישראל, איך אני אעלה עם יצרה שלי? לא רוצה לעלות עם יצרה, רוצה רק טוב בארץ ישראל. אז מה הוא עשה? הוא אומר, החליט ללכת למקווה. הלך למקווה, הלך למקווה, והיצרה כל הזמן נמצא איתי. ואני טבלתי, הוא נכנס, אני יצאתי, תפסתי אותו, קשרתי אותו להעסקה שם מתחת למים, גנבתי לו את הבגדים, ברחתי, עליתי על האונייה ונסעתי. הנה, אין יצר הרע. הגעתי לחוף יפו, לנמל יפו, פתאום אני רואה מי שעושה לי ככה. וואלק, איך אתה הגעת לפה? חביבי, היצר הרע תמיד יהיה איתנו. אגב, הוא נותן לנו טעם בחיים, היצר הרע. לא יודעת, תשכח עוד איזה דברים האלה. נותן לנו טעם בחיים. לא צריכים לדעת דבר כזה. איך אמר איוב? בראת שור פרסותיו סדוקות, בראת חמור, לא, בראת חמור, פרסותיו קלוטות. אומרת הגמרא, ביקש איוב לפתור את כל העולם כולו מן הדין. אמרת, בראת צדיק, בראת רשע, אתה בראת אותם. הוא אומר לו, לא, בראתי יצר הרע, בראתי תורה, תבלין לו. מה זה יצר הרע? דבר גרוע? אם יצר הרע זה בשר מקולקל, אז מה זה יעזור לך לשים תבלינים? תבלינים בשר מקולקל לא יעזור לך שום דבר. אומר, תדע לך. היצר הרע זה כמו raw meat, כמו בשר חי. אתה צריך לבשל את זה עם תבלינים, אז יהיה טעים. תדע לך, לדוגמה, אם אני לוקח תפוח עץ ואני אוכל את זה, זה כבר היצר הרע. אני אומר, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי העץ, אוכל את זה, זה שונה לגמרי. כמו בן אדם שמתחיל לאכול דיאטה, איך הוא נהנה מכל רגע שהוא לא אוכל? בן אדם שלא בדיאטה, אוכל הכל, לא כל כך נהנה מהאוכל. אבל בן אדם שבדיאטה נהנה מהאוכל פי כמה יותר. תדעו לכם לדבר כזה. תדעו לכם, אם אנחנו לוקחים את היצר הרע, שמים בו כמה תבלינים שנקרא התורה, וחיים איתו, תדע לך, זה הכיף של החיים שלנו. אבל צריך לדעת, המטרה האמיתית, העיקר, ומה התפל, שיהיה לנו שבת שלום.